ברוכז דף רופו עמוד א נתחיל בשורה חמישית מלמטה בחופי עמוד בייס. סוף השורה. כעת אנחנו עוברים להלכות ספר טררו, איך אפשר לכסות אותה כדי שאדם יוכל לישון עם אשתו ולא יהיה בעיה של תש שמיתו במקום שיש ספר טררו. רבחו יעסק ללברי בי רב יצחוק בר שמואל חיתן את הבן שלו עם הבת של רב יצחוק בר שמואל בר מרתה. איילי לכו פה ולא יהווה מסתיים מילסה הוא לא הצליח לבעול. עוז על בשרי ליוני, הוא הגיע לבית איפה שהזוג היו. חוזה ספר טוירו דה מנחה, הוא רואה ספר טוירו מונח באותו בית. אומר להוא, היכו, אשתלו יעשוי, סיכנתון לברי. אילו לא הייתי מגיע עכשיו ורואה את הסיטואציה שיש כאן ספר טוירו בתוך החדר שהזוג ישן בו. הרי שסיכנתם את הבן שלי. למה, דתניה, בית שיש בו ספר תוירו ותפילי נסו לשמש בו יסמיתו עד שהציאם. או שיניחם כלי בתורך כלי. אומר רש"י, ברגע שאדם עובר על העוון הזה, הוא יכול להגיע לידי סקון וימילא, טוב שהגעתי וראיתי את הספר תוירו. אומרת הגמרא, עומר אביי, לא ישנו אלא בכלי שאינו כליין. מה שכתוב בברייסה, שאפשר כלי בתוך כלי, או להוציא את הספר תוירו, דווקא בכלי שאינו כליין, דיינו שהוא כלי שלא מיועד לספר תוירו בעצמו. אבל בכלי שהוא כליין, אם זה כלי שהוא מיועד לספר תוירו, אפילו אסורו מאנה כחד מאנה. אפילו עשרה כלים זה לא, לא מועיל, זה הכל נחשב ככלי אחד כיוון שזה תפל לספר תורה כי זה כלי וזה לא נחשב לכיסוי, זה כלי שמיועד לו אז הוא חלק ממנו. צריך כלי שבדרך כלל לא מכסים בו את הספר תורה ואז זה נחשב כלי בתוך כלי. עומר רובע, סיטואציה נוספת שאדם רוצה לשמש מיטתו ויש שם ארגז של ספרים, ספרי קודש, מה יעשה? גלימי אקמטרו, אם הוא שם גלימה, סמיכה על גבי הארגז של הספרים זה נחשב כלי בתוך כלי דמי ומותר. עומר רבי ישועם אל נבי, ספטוריה צריך לעשות לו מחיצה עשרה. מה שכתוב בברייסה, וכך מבהרים הרישיינים, מה שכתוב בברייסה, או כלי בתוך כלי, או להוציא את זה החוצה, ההיתר של כלי בתוך כלי לא נאמר על הספר טוירו, אלא נאמר על התפילין שהוזכרו שם בברייסה. אבל בספטוריה אין, אין שום היתר, רק על ידי מחיצה, שבעצם יוצר שני חדרים, וממילא נחשב שהוא לא נמצא כאן יחד עם הספר תורה, ולא מועיל כלי בתוך כלי. מר זוטרה מביאה מורה מייסה באותו עניין. מר זוטריקלה לבי רבשי, חזיה לדוכתי דמר ברבשי. הוא ראה את החדר של בנו מר, דמר בי ספר תורו, ועוביד להם מחיצה אסורו. הוא ראה שיש שם ספר תורו, והוא ראה שעשו מחיצה עשרה. אמר לי קימן, כי רבי יהושע בן לוי, שהוא אמר ספר תורה אפשר על ידי מחיצה, אימר דומה רבי ישוע בן לוי דליץ לבי סייח רינא, מר או איש לבי סייח זאת אומרת, כיוון שיש לך חדר אחר, אז גם ההיתר של מחיצה עשרה, גם לא לכתחילה וגם אל תסמוך על זה, אלא תוציא את הספר תורה לחדר אחר. אמר לי, לאו הדעתו היא, לא נתתי את ליבי לכך ואין נכונה מי. אני אצא לחדר אחר, או יוציא את הספר תורה לחדר אחר. אז אם כן לגבי ספר תורה, אדם שרוצה לשמש מיתוסוי, אז דבר ראשון, יש חדר, חדר אחר ודאי, או שהוא יצא או שיוציא את הספר תורה, ויהיה בחדר אחר. אם יהיה אפשר, אז רבי שמעון לוי אמר, אפשר על ידי מחיצה עשרה טפחים. ואז זה נחשב לחדר אחר. אבל כלי בתוך כלי, בספר תורה אנחנו לא מתירים. כמה ירחיק מהן ומן הצוער ארבע אמות? ראינו במשנה שלהרחיק מצואה שנמצאת לפניו צריך ארבע אמות. אומרת הגמרא זה לא בצואה שנמצאת לפניו. עומר הובה, עומר רב זכור, עומר אבונה, לא ישון אלא לאחוריו. אבל לפניו מרחיק מלוא עיניו. כל מה שכתוב במשנה מרחיק מן הצוער זה מדובר על צואה שנמצאת לאחוריו. אז הוא מתקדם, ארבע אמות. אבל אם היא נמצאת לפניו, לא יועיל ארבע אמות אלא כל עוד שהוא רואה אותם מלוא עיניו, ומלוא עיניו כאן זה לאו דווקא שהוא רואה, הוא עדין בעיוור, הוא עדין בלילה, הכוונה כל עוד שזה כנגד עיניו, אסור לו לקרוא ולהתפלל. וכן לתפילו, איני, שואת הגמרא ואומר, אפרום בר פופי, אומר הרב חסדה, עומד אדם כנגד בית הכיסא הוא ומתפלל, משמע, ורש"י כאן אומר, כמובן מדובר בהרחק של ארבע אמות, אבל כתוב, לא צריך יותר מזה. למה אתה אומר שאם זה לפניו, צריך כמלוא עיניו? אנחנו במעסקינא בבית הכיסא שאין בו צועה. לא מדובר בבית הכיסא עם צועה ואז קשה עלינו שאמרנו בצועה כמלוא עיניו, מדובר בבית הכיסא שאין שם צועה, פינו את הצועה משם, ולכן מספיק שזה נמצא באריכות של ארבע אמות. עיני ועומר אבי יוסף בר חנינא בית הכיסא שאמרו אף על פי שאין בו צועה, או בית המרחץ שאמרו אף על פי שאין בו אדם, ברגע שהמקום שימש לבית מרחץ, שימש לבית הכיסא, המקום הוא מאוס, ואם כן, יש לו דיני בית הכיסא כמו במצב שיש שם צואה, אז אם מספיק ארבע עמוד בכזה מצב הוא עדין לצואה, אז איך אנחנו אומרים בצואה, איך רובה הביא שלעניין צואה צריך כמלוא עיניו אלא אוכל במעסקיניהם בחדתא, עונה הגמרא, מה שרב חיסדה אמר שלבית הכיסא יכול לקרוא כנגד, כנגדו, מדובר בבית הכיסא חדש, שעוד מעולם לא השתמשו בו לבית הכיסא, ולכן, ולכן מספיק שהוא עומד כנגדו. כשהגמרא מתרצת בית הכיסא חדש יש מחלקת עשר שנים, האם גם כאן נצטרך את הארבע אמות שרש"י הזכיר או שלא, שזה הכל בהווה אמיניה שהבנו שזה מדין צויו, אז שם הצרכנו ארבע אמות. אבל למעשה רב חיסדה לא הזכיר בבית הכיסא, אלא הוא אמר קורא כנגדו. ייתכן שבחדש היא תוכל לקרוא אפילו בתוך ארבע אמות. שואלת הגמרא, עדיין בית הכיסא חדש, והוא אלה לרבינה, הזמינו לבית הכיסא מהו? אדם החליט, השטח הזה החדר הזה יהיה מיועד לבית הכיסא, אבל הוא עדיין לא עשה בו שימוש. יש זימון או אין זימון? האם הזימון יוצר כבר שהחדר הזה יש לו בעיה לתורה ותפילה, או לא? אז אם כך, איך רב חיסדה אמר שמותר לקרוא כנגד בית הכיסא ואמרנו הכוונה לבית הכיסא חדש? זאת אומרת שפשוט לא, שבית הכיסא חדש אין לו דין של בית הכיסא בזמן שרבינה הסתפק בכך. עונה גמרא לא, רבינה הסתפק במשהו אחר, בבית הכיסא חדש אבל לעמוד בתוכו. רב חיסי דיבר לא לעמוד בתוכו, אלא לעמוד כנגדו, זה יותר קל. כי קום למי כמה דברים בשפה בגבי להתפלל בתוך השטח שהוא ייחד אותו לבית הכיסא. אבל כנגדו, לא. כנגדו ודאי שהזימון לא מועיל עד כדי כך לאסור גם להתפלל כנגדו. עומר הובה, דין נוסף בהלכות בית הכיסא. אני בתי כיסאי דה פרסוי. אף על גב דיסבור צועק, אסתומין דומו. ראשי מביא, היה גומה אבל עמוקה מאוד בשיפוע. והצועה הייתה נופלת ממקום רחוק, אז למעשה המקום כאן הוא ללא צויו. אז אומר רובע, מותר לקרוא שם קריאת שמע ותפילה, כיוון שסוף סוף הוא נקי מצועה. אין לו חנמי לגבי בתי כיסאות שלנו, אז יש הרבה מהפוסקים שרוצים לומר שדינו כמו בית הכיסא פרסוי, כיוון שגם המקום נקי מצועה בפועל. אומרת המשנה, זהב שראה קרי, ונידה שפלטה שכבת זרע. אנחנו עוסקים כאן בבעל קרי. שנאסר לו ללמוד, להתפלל, כתקון עזרו. מה הדין אדם שהיה טמא טומאת זיווה? ראה שתי ראיות של זיווה, כעת הוא צריך לספור שבעה נקי, שבעה ימים שהוא לא רואה זיווה. תוך כדי באחד הימים הוא רואה קרי. השאלה עכשיו, כיוון שהוא טמא טומאה חמורה, אז הטומאה הקלה הזאת לא יוצרת עליו עיכוב, וממילא הוא לא צריך טבילה לתורה ותפילה, אלא זה לא חל עליו, כיוון שגם ככה יש לו טומאה חמורה, ובנוסף לכך גם אם הוא יתאר זה לא יתאר אותו לגמרי, אז ממילא לא יצריכו טבילה בכזה מצב, או שלא, שעדיין תקנת עזרה קיימת, הטומאה שבעל קרי כביכול היא טומאה נוספת שיש כאן, חוץ מהטומאה החמורה שיש פה, ולטומאה הזאת הוא צריך לטבול לפני שהוא לומד ומתפלל. הזן שראה קרי, ונידה שפלטה השכבת זרה, אותו דבר באישה. אנחנו יודעים שההלכות תקון הסזרה נאמרה בן באיש, בן באישה, אישה שפלטה שכבת זרע עד שלושה ימים מהזמן שהיא שימשה מיטתה, עדיין זה מטמא אותה לעניין תקון הסזרה שהיא צריכה ללמוד ולהתפלל. הוא הדין בזמן התורה לעניין לגעת בתרומה וקודשין ולאכול. כעת, מה הדין אישה שהיא טמאה טומאת נידה, שזה טומאה חמורה יותר, היא צריכה לחכות מספר ימים, ובתוך הימים האלו היא פלטה שכבת זרע. כעת היא בעל קרי. השאלה אם כאן יש לה את ה... צורך להיטהר כדי ללמוד ולהתפלל, או שאין לה ולא נאמר תקנת עזרה בכזה מצב. והמשמשת שראתה נידה. מקרה נוסף, מביאים את זה לגבי אישה, הגמרא תבהר שהוא הדין אצל זב. אבל מה הפירוש? המשמשת שראתה נידה. מה הדין? אם זה קרה להפר. דבר ראשון היא שימשה והגיעה לטומאת קרי. כעת היא צריכה בתקנת עזרה להיטהר כדי שתוכל ללמוד ולהתפלל. מה הדין? לפני שהספיקה להיטהר, היא ראתה נידה, כעת היא טמאה טומאה חמורה. אז השאלה אם כשהגיעה טומאה חמורה, זה הפקיע ממנה את הצורך להיטהר? זה כבר חידוש יותר גדול לומר שכעת נפקע ממנה תקנת עזרה, וכיוון שהיא לא יכולה להיטהר בפועל גם כשהיא תיטהר לתקנת עזרה, כיוון שיש לה את הטומאה החמורה שעדיין היא לא ראויה להיטהר לה, אז ממילא אין את הצורך להיטהר גם לא לתורה ותפילה, גם לא ל... קרי שיש לה. אומרת הגמרא, תנקם מסובר צריכים טבילה. ורבי יהודה פותר מחלוקת. שואלת הגמרא, איבואלה הוא, בעל קרי שראה זיווה, לרבי יהודה מהו? מה הדין? מקרה כמו שראינו בסייפה של המשנה לגבי אישה, האם גם באיש הוא הדין? במקרה שדבר ראשון נהיה בעל קרי, ואחרי זה הגיעה לו הטומאה החמורה. מהו? כי פתר רבי יהודה אוסום בזב שראה קרי, דמיקור אליו בר טבילה הוא. אבל בעל קרי שראה זיווה דמיקור בר טבילה ומחייב האם נאמר שכל מה שרבי דה פתר זה דווקא על אדם שהוא זב, יש לו טומאה חמורה כעת נהיה לו בעל קרי אז זו טומאה קלה יותר לא חלה פה תקנת עזרה אין לו חיוב מצד הטומאה הקלה לחזור ולהיטהר בשביל תורה ותפילה אבל במקרה הפוך שקודם היה בעל קרי וכעת הוא התחייב להיטהר לתורה ותפילה לא נאמר שהטומאה החמורה מפקיע ממנו את החיוב הזה ואין לו למה הוא יהיה חייב לטבול כדי ללמוד ולהתפלל אוי דילמה לא ישנה או שנאמר שאין הבדל כיוון שסוף סוף כאשר הוא מתאר הוא לא יתאר כיוון שהוא זב והוא בתוך ימי הנקיים שהוא לא יכול עדיין להתאר מהטומאת הזיבה אז מה יעזור שהוא ילך לטבול מהטומאה הקלה למעשה הוא נשאר טמא אז אם כן, האם גם אז רבי די יאמר שאין צורך לטבול והוא יכול ללמוד ולהתפלל גם בלי זה? או שלא. תושמע אומרת הגמרא, נביא דוגמה מהאישה, ולכאורה אין סיבה לחלק בין איש לאישה. המשמשת וראתה נידה צריכה טבילה, שם זה הדוגמה. היה קודם את השכבת זרע, והיא נהייתה בדין בעל קרי, ואחרי זה היא ראתה נידה, אחרי זה הגיעה הטומאה החמורה, ובכל אופן רבי דב פותר. אז אם כן רואים שהוא פותר גם במקרה שהטומאה הקלה הגיעה קודם, ורק אחרי זה הגיעה הטומאה החמורה, וכעת, כיוון שהוא לא יכול להיטהר, אז לא צריך לטבול. שאת הגמרא, מסבירה הגמרא, והוא משמש את ורעתה נידה, כבעל בעל קרי שראה עזיבא דמיה, וקופות הרב יהודה שמע מינו, אז הנה יש לנו פשיטות לאיבויה שלנו. תניא רב חיה, וכעת הגמרא מביאה ברייסה, שלאידיה כתוב את המקרה הזה. תניא רבי חיה באדיה, בעל קרי שראה עזיבא צריך טבילה, ורב יהודה פותר אז לאדיה ברייסה מביאה את המקרה הזה, וגם ש... שם מביאים שרב יהודה פוטר, גם לגבי איש, וממילא מפורש בברייסה, וכך פושטת הג אדון הלוך משמי סוי ולי נדע. וכעת נעבור לפרק תפילה ששחר. עד עכשיו עסקנו שלושה פרקים בעניין של קריאת שמע, זה היה הבסיס, אגב זה הבאנו גם עוד הלכות של תפילה, של תפילין, של בעל קרי וכולי. כעת שני הפרקים הבאים יעסקו בהלכות תפילה, פרק תפילה ששחר ופרק אינו ימי להספלל אלא מתוך כובד ראש. המשנה כעת תביא את זמני התפילות, מה שרגילים להתפלל בכל יום שחריס, מנחה, מאיריב. ויש גם את תפילת מוסף, גמרת אבים, מהם הזמנים עד מתי אפשר להתפלל אותם. רק נקדים שכשמדובר כאן על שעות, אז יש מחלוקת מהם שעות היום. זה ודאי שהיממה היא 24 שעות. חצי ממנה זה יום, חצי ממנה זה לילה. זאת אומרת 12 ו-12. ישנה מחלוקת אחרונים לגבי ה-12 שעות של היום, האם זה מתחיל בעלות השחר או בנץ החמה, וכן לגבי הסיום, האם זה מסתיים בשקיעת החמה או בצאת הכוכבים. בכל אופן, אומרת המשנה, תפילת השחר עד חצות, רבי דהיאמר עד ארבע שועץ, דהיינו עד סוף השעה השישית לפי תנקאמה, ואילו לפי רבי דהיאמר עד סוף שעה רביעית, הפרש ביניהם של שעתיים, דהיינו השעה החמישית והשעה השישית. תפילת המינכו עד הערב, אפשר להתפלל את זה עד הלילה, רבי דהיאמר עד פלג המינכו, והגמרא תבהר מתי זה פלג המינכו, שזה ודאי זמן מוקדם יותר מאשר תנקאמה. תפילת הערב אין לה קבע. דהיינו שאפשר להתפלל תפילת ארוויס כל הלילה עד הבוקר ורש"י כאן מזכיר את הגמרא שהלשון שמדייקת את הלשון אין לה קבע למה לא כתוב כל הלילה לרמז לנו כאמן דומה שתפילת ארוויס היא רשוס ושאין עם כל היום תפילת מוסף אפשר להתפלל מאחרי הזמן של תפילת שאחריס מאחרי ההקרבה בפועל של טומי של שחר שהיה בביס אמיקדוס זאת אומרת כבר מהבוקר אחרי תפילת שאחריס אפשר להתפלל מוסף עד השקיעה. רבי יהודה אומר עד שבע שעות. לגבי זה, זה מובא כאן בסוגריים. תראה שזאת אומרת שלא גורסים את זה, אבל זו שיטת רבי יהודה שאפשר רק עד שעה שביעית. וכעת נראה את הגמרא. ורומינו, שואלת הגמרא, ראינו במשנה שני זמנים לגבי תפילת שעה חריס. או עד שעה רביעית, או עד חצות. שואלת הגמרא, ורומינו מצוותה עם מהנץ החמה, כדי שישמור גאולה לתפילה ונמצא מתפלל ביום. כתוב במשנה בפרק הקודם שמצוות קרירת שמע צריכה להיות ס שישמור גאולה לתפילה, ותפילה מתפללים מיד בנצח אמה. אז אם כן, איך כאן מבואר שאפשר להתפלל עד שעה רביעית, עד חצות? הרי אם תפילה אפשר להתפלל עד כל כך מאוחר, אז גם את קריאת שמע כדי לסמוך, אפשר גם לומר אחרי זה. למה כתוב מצוותה עם הנצח אמה? עונה הגמרא, כיתניה יאי לבתיקים. דאמר רבי יחנון, וסיקין היו גומרים אותה עם הנצח אמה. דהיינו, אנשים שמחבבים את המצוות ורוצים לעשות אותה במעלה הכי גבוהה שלה, הם היו קוראים את קריאת שמע סמוך לנץ כדי שיוכלו להתפלל בסמיכות אליה מיד בנץ החמה. אבל מתי סוף הזמן שכבר אחרי זה אי אפשר להתפלל זה ודאי כמה שעות אחרי זה כפי שראינו במשנה. וכולי עלמה עד חצות ותו לאי? שואלת הגמרא שאלה נוספת. אז בעצם אמרנו ותיקין מיד אחרי הנץ. וכולי עלמה או עד חצות או עד ארבע שעות שואלת הגמרא יש לנו מקור שאפשר להתפלל גם אחרי זה ואומר רב מורי ברי דרב אונה, ברי דרב דר, ירמיה בראבה, אומר רבי יחנון, הביא וממרה בשם רבי יחנון. טעה ולא התפלל ארוויס, מתפלל בשחריס 2. אדם שכח, לא התפלל ארוויס, הוא יכול להשלים את זה בזמן של שחריס. שר, אם הוא שכח שחריס, מתפלל במנחה 2, בזמן של מנחה הוא יכול להשלים גם את שחריס. אז אם כן, מה אנחנו אומרים ששחריס מסתיים בחצות או בארבע שעות? הרי זה מסתיים. בסוף זמן מנחה, כיוון שגם אם הוא שכח בזמן הזה, עדיין יכול להשלים את זה עד סוף הזמן של מנחה. עונה הגמרא, כולי יואי ממצלה ואוזין. נכון, אפשר להתפאר שחריס כל היום. עד חצות יאהב אלי שכר תפילה בזמנה. מכאן ואילך, שכר תפילה יאהב אלי, שכר תפילה בזמנה לא יאהב אלי. דהיינו, זה נחשב לתשלומין, אבל בתשלומין ודאי שהשכר הוא פחות מאשר תפילה בזמנה. ותפילה בתשלומין זה גדר אחר, זה יש לו באמת הזמן אחרי זה. כשדיברנו במשנה, אם עד ארבע שעות, או עד חצות, זה כוונה לתפילה בזמנה ה, הלכתחילה. איבו אלוהו. תאה ולא התפלל מינכה. וכעת הגמרא נכנסת לבאר את דין תשלומי שהבאנו עכשיו. תאה ולא התפלל מינכה. מהו שיתפלל ארוויס? שניים. רבי יוחנן דיבר, שאם הוא לא התפלל ארוויס, הוא יכול להשלים בזמן של שחריס. אם פל... לא התפלל שחריס, הוא יכול להשלים בזמן של מינכה. שואלת הגמרא, רגע, ומה הדין אם הוא לא יתפלל מנחה? האם הוא גם יכול להשלים את זה בזמן של ארוויס, דהיינו כל הלילה? להשלים את תפילת מנחה? מה הצד שזה יהיה שונה? מבארת הגמרא, אם תרצה לא יהיה מהתאה ולא יתפלל ארוויס, מתפלל שאחרית שניים, משום דחד מאו. דכתיב הירב היבויקר יום אחד. אז כיוון שסוף סוף מדובר על אותו יום, כפי שאנחנו יודעים מבריאת העולם שהיום מתחיל מהלילה והירב היבויקר, אז אם כן, שאדם... לא יתפלל ארוויס, אז הוא מתפלל באותו יממה, בשאחיס הוא משלים את הארוויס של אותו יום. אבל לא אחרי תפילה במקום קורבני היא, מכיוון דבר יומו בטל קורבנו. אנחנו יודעים לגבי קורבנות שעברו זמנם, שאי אפשר להשלים אותם, והרי התפילה נסמכה לעניין קורבנות. ואם כן, יכול להיות שביום שלמחרת, להשלים מנחה בזמן של ארוויס זה כבר יום חדש, ייתכן שאי אפשר להשלים את זה. אוי דילמה כיוון דצלויסר סלויסר רחמי, כל ימא זדבוי מצלו ועוזי. או צד שני, שכן נוכל להשלים, ולא נחלק בין השלמה של תפילת מנחה להשלמה של שאר התפילות. כיוון שסוף סוף, נכון שהתפילות הוסמכו לקורבנות, אבל עיקר העניין של תפילה היא בקשת רחמים. אז מילא, כמו שנתנו לו להשלים את בקשת רחמים בזמן של התפילה האחרית, זה ניתן גם לעניין ארוויס, לעניין תפילת מנחה שהוא לא יתפלל, שהוא יוכל להשלים את זה בזמן של ארוויס, למרות שזה יום למחרת, כיוון שסוף סוף זה בקשת רחמים, וזה עדיין שייך בהשלמה. דו שמע, דומה רבוני בר יהודה ומר רבי יצחק כמו רבי יוחנון. טעה ולא התפלל מנחה, מתפלל ערבית שתיים. ואין בזה משום דבר ימו יבטל קורבנוי. רואים, מפורש, בשם רבי יוחנון, שהוא גם הביא את הממראה הקודמת, שהוא גם משלים לעניין תפילת מנחה, שאפשר להשלים את זה בזמן של ארוויס, ולא אומרים עבר יומו, אלא אפשר להשלים את זה כיוון שזה בקוש עשרה חמים נותנים לו תשלומים. מייסי ויישרת הגמרא מברייסר. מעוות לא יוכל לתקון, וחיסרון לא יוכל להימנות מעוות לא יוכל לתקון, זה שביטל קריאת שמע של ארוויס וקריאת שמע של שחריס. קריאת שמע, אין לזה תקנה. עבר הזמן של קריאת שמע, הפסיד. או תפילה של ארוויס, או תפילה של שחריס. וחיסרון לא יוכל להימנות, זה שנמנו חבריו לדבר המצווה ולא נמנה עימהם. אז אם כן, שואלת הגמרא, אנחנו כאן בברייסה משווים תפילה לקריאת שמע, כמו שבקריאת שמע אין לה תשלומים לכאורה. גם בתפילה שאנחנו קוראים לזה מעוות לא יוכל לתקון, אין לזה תשלומין. אז איך רבי אומר שכן יש אפשרות של תשלומין לתפילות? אומר רבי יוחנון, רכיבי המעסיקים שביטל במייזין. הברייסה שם דיברה על אדם שביטל במייזין. על זה נאמר מעוות לא יוכל לתקון, זה נקרא מעוות. ביטלת בכוונה, אין לך תשלומין. אבל כשאמרנו בשם רבי יוחנון שיש מדובר שהוא ביטל, בשוי הוא שכח. אומר רבה, כן ביטל. ולא היא טעה שמע מינו. אז ממילא, אם נשים לב לדיוק של הלשון, שרבי אוחנן דיבר, אז הוא אמר את הלשון טעה מלשון שכחה, שזה קרה לו בשייגי, אבל בברייסה כתוב ביטל, כיוון שמדובר על מייזין. אז אם כן, היה לנו כאן בעמוד לגבי הלכות ספר טוירו, נטש משמיתו, אנחנו אוסרים בכלי בתוך כלי. מה שהברייסה הביאה, כלי בתוך כלי, זה מדבר על תפילין. אומר רבי ישראל בן לוי, מחיצה של עשרה טפחים. והגמרא הביאה מייסה שמשם יצא שגם מחיצה זה רק בדיעבד שאין לו בית אחר אבל אם יש לו בית אחר ודאי שהוא חייב ללכת לבית אחר. לגבי ההרחקה מצוי או 400 שראינו במשנה אמרנו זה דווקא לאחוריו אבל לפניו כמלוא עיניו בבית הכיסא הבאנו ממרי שאפשר לקרוא כנגדו בהתחלה הגמרא ניסתה להעמיד בבית הכיסא שאין שם צואה אבל אמרנו שבית הכיסא שעשו בשימוש דינו כבית הכיסא לכל דבר אז אם כן גם לכאורה אמור להיעשר כצואה כמלוא עיניו, אלא מדובר בבית הכיסא חדש שרק ייחדו אותו לכך. ולמרות שרבין הסתפק, מה דינו? הוא דיבר במקרה שהוא עומד בתוך בית הכיסא, האם הוא יכול להתפלל שמה, או שכיוון שייחד את זה לבית הכיסא זה כבר קיבל שם של מקום מאוס. אבל לעניין לעמוד מולו, לעמוד נגדו, שם אנחנו לא מרחיקים. אם צריך להרחיק ארבע אמות או גם זה לא, זה מחלוקת בפוסקים. הבאנו את המשנה. זב שראה קרי נידה שפלתה שכבת זרע והמשמשת שראתה נידה מחלוקת האם צריכים טבילה או לא כיוון שיש פה טומאה חמורה והגמרא הוסיפה שהוא הדין באיש אם הוא בעל קרי שראה זיווה שגם שם הרבי די יפתור מטבילה כיוון שסוף סוף הוא לא מתאר על ידי הטבילה מתקונס עזרא ולא יועיל כיוון שיש לו את הטומאה החמורה עליו אז כאן לא אסרו עליו ללמוד ולהתפלל בלי טבילה המשנה הביאה זמנים לגבי שלושת התפילות שחריס, מחלוקת האם עד, עד סוף ארבע שויס או עד חצות, מינכה או עד סוף היום או עד פלגה מינכו, וארויס, כל הלילה, לגבי מוסף, אז יש לנו פה עד סוף היום ובסוגריים, רבי יהודה שאומר עד שבע שויס. הגמרא הביאה שמה שכתוב לעיל, מדובר באמת, הזמן של וסיקין, האנשים שמחבבים את המצוות, זה בנץ החמה, לפני הנץ קריאת שמע ומיד בנץ את השמונה עשרה. כאן מדובר על כל העולם, ועדיין גם כן זמן של תפילה לכתחילה זה עד חצות, כפי שהבאנו במשנה. אבל יש yes, זמן של תשלומי, שזה כל זמן של התפילה שלאחריה. ראינו שרבי יוחנן אומר שאפשר להשלים גם שחריס, גם מינכה, גם מריר, כל אחד בתפילה שלאחריו. ומה שכתוב בברייסה שאין לה תשלומי, מעוות לא יוכל לתקון, מדובר על אדם שביטל במייזיז, שעליו באמת אין לו תקנה.